שלמה המלך אומר, שונא מתנות יחיה. אדם שלא אוהב מתנות, אז יחיה חיים טובים. למה טוב לשנות מתנות? זה כמה פירושים. אחד הפירושים, שזה מרחיק את הבן אדם מהגזל. אדם אומר, אפילו מתנה אני לא לוקח. גזל אני אקח. זה הרחקה, זה סייג. ועוד, אדם שלא לוקח מתנות, זה מרחיק אותו מהחומר, זה נותן לו פרישות, שזה מעלה גדולה מאוד, להתרחק מהחומרניות. ועוד, זה מחזק לו את הביטחון בשם, שהוא לא רוצה מתנות בשר ודם, רוצה רק מידיו של הקדוש ברוך הוא, לא רוצה לקחת מבשר ודם כלום, יש בזה הרבה מעלות. מי שזכה לזה, זה דבר גדול. רוב העולם הוא לא כזה. רוב העולם רוצים מתנות, מתנות, עושים חתונה, כל הראש, מתנות. כמה מתנות יהיה, למי המתנות, איך מתחלקים את המתנות. אדם הולך לקנות משהו, תוריד לי מהמחיר, תעשה לי הנחה. לא מקבלים איזה משהו, בקשיש, אין איזה שי, למי שקונה ממחיר כזה וכזה, הוא. אנשים רוצים טיפים, אנשים חלוקות חינם, אנשים רצים על זה, וכו' וכו' וכו'. טבע האדם לאהוב מתנות. טוב, אבל זה לא זה הנושא שלנו. הבעיה היא אחרת. שאנחנו אוהבים מתנות, גם את העולם הבא רוצים במתנה. אדם שרוצה מתנות, אז הוא רוצה מתנות. מה זה? חינם. טוב. אז מה שקשור לעולם הזה, אם אתה רוצה חינם, זה אדם. אתה אולי זקוק, אתה אולי... אבל הבעיה היא שכשאדם רוצה דברים בחינם, אז גם גולש לו לגבי העולם הבא. ואת העולם הבא אי אפשר לקבל בחינם. זה צריך לדעת, זה צריך שיהיה ברור. העולם הבא הוא דבר ש... אדם שאוהב דברים בחינם יכול לגלוש גם לגבי העולם הבא, לעשות רק לצאת ידי חובה, מה שאני, העיקר למרוח פה, למרוח שם, העיקר שיהיה לי עולם הבא. צריך לדעת שהעולם הבא זה דבר יקר. פעם בא מישהו לחפץ חיים, זכר צדיק לברכה, היה אדם שבאמת היה לא קל לו בחיים, פרנסה קשה, אבל גם היה קל דעת בתורה ומצוות, שהוא בא כאילו להתנצח כזה. אז הוא בא ואמר לחפץ חיים, רבנו, עולם הזה אין לי. לפחות עולם הבא יהיה לי. אומר לו החפץ חיים, החפץ חיים מבין שצריך פה קצת ליישר לו את השכל, האיש הזה, קצת, לכוון אותו. אז אמר לו החפץ חיים, אני לא מבין. אדם שלא מצליח להשיג סלסלה של ירקות, יצליח להשיג סלסלה של דינרי זהב? אם סלסלה של ירקות אתה לא מצליח להשיג, אתה רוצה להשיג סלסלה של דינרי זהב? זאת אומרת, אם עולם הזה אין לך, אפילו שאתה תורח עליו, תיגע עליו, עולם הבא, א', הוא הרבה יותר יקר, ב', אתה בכלל לא תורח עליו, אז איך אתה מצפה שלך עולם הבא? עולם הזה שהוא הבל הבלים, ואתה תורח עליו ולא משיג אותו. עולם הבא שהוא גם יותר יקר, וגם אתה לא תורח עליו בכלל, אז איך אתה חושב שהוא בקיא שלך? איפה ההיגיון שלך? אז אולי כבוד הרב היינו אומרים, זה גם הסיבה שהוא שילם לו את 400 זה? נכון. אולי אפשר לקשר משהו. כן, נכון. לא רצה בחינם. כן. בכל אופן, ודאי שכל ישראל שמחלק לעולם הבא, זה נכון. טוב, לא משנה שיש המשך למשנה, כן, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. אבל בכל אופן, אומר החפץ חיים, טוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, הוא אומר, גם בעולם הזה יש, אולי קצת אנחנו נגיד קצת דברים קצת מבהילים, אבל בסוף אנחנו, אתם יודעים שאני אף פעם לא מבהיל. בסופו של דבר נביא את זה לדבר השווה לכל נפש, איך כל אדם יכול לזכות באמת לעולם הבא שמן וטוב. אבל בכל אופן, קודם כל נעמיד את הדברים על מקומם. אומר החפץ חיים, טוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. זה נכון, זה חשוב. אבל תראו גם בעולם הזה, לא כל האנשים חיים אותו דבר. יש אחד שיש לו וילה, חי בעשירות, יש לו
מישהו סיפר לי שהלך יש לו איזה אחד בעל עסקים, היה צריך לדבר איתו, גר בתל אביב, גר באיזה קומה 30, קומה 40, כל הקירות מזכוכית, הוא משלם, רק ועד בית משלם 6,000 שקל בחודש. זה רק ועד בית להחזיק את ה-6,000 שקל בחודש, משלם רק בשביל. טוב, יש אנשים שיש להם בית מפואר, יש אנשים שיש להם בית פחות מפואר, יש אנשים שיש להם קרוון, יש אנשים שיש להם חדר למטה, עם חלונות על המדרכה, יש אנשים שיש להם אוהל, כולם חיים. השאלה איפה אתה חי? בסדר. אומר החפץ חיים, כל ישראל יש חלק לעולם הבא. שאלה איזה חלק? שאלה איפה תשב? זה פשוט לשבת במחיצתם של... סיפרתי השבוע, היה מהר"ם מרוטנבורג, זה אחד מהראשונים, לפני 800 שנה, הטור מביא אותו הרבה, מגדולי ישראל, שהוא היה בצרפת, שם נתפס על איזה עלילה, אסרו אותו בבית סוהר. הוא לא רצה בשום פנים שיבדו אותו, מכיוון ש... כפי שההלכה אומרת, כדי שלא יתרגלו הגויים לאסור את חכמי ישראל בבית האסורים ויקחו בשבילם הרבה הרבה כסף לפדיון, אז הוא לא הסכים בשום פנים שיבדו אותו במחיר המופקע שהם רצו בו הגויים בשבילו. בסוף הוא מת בכלא שם, נפטר שם. רק הבעיה הייתה שגם אחרי שהוא נפטר לא רצו לתת את הגופה שלו, גם במחיר מפולפל. אבל קבורה, צריכים להביא אותו לקבורה. היה איזה אחד שבאמת נתן את כל הונו ועונו, עשה מסירות נפש, להוציא את הרב מהמקום ולקבור אותו בקבר ישראל וכו' וכו'. הסיפור הזה סיפר אותו רב שלמה ברבדה, אחד מגדולי המוסר, נפטר לפני כמה שנים. למחרת נפטר הבן אדם הזה. הבן אדם הזה שהביא את הרב לקבורה נפטר מן העולם. ותהום כל העיר, מה זה, זו תורה וזו שכרה, איך זה יכול להיות? אדם עשה כזו מסירות נפש, לקח אחד מהראשונים, לקח אותו לקבורה ועשה לו כזה כבוד, איך נפטר למחרת? היה לו איזה חבר שמאוד מאוד היה בוכה ומצטער על זה, ורוצה שמן השמיים יגידו לו מה קרה ולמה קרה ולמה. לאחר איזה כעת תקופה בא אליו בחלום אותו אחד, מספר הרב רבדא זר צדיק לברכה, ואמר לו, תשמע, אני אספר לך דברים כהווייתם. לאחר שקבר אותו ועשה לו את כל הכבוד, בא אליו המהר"ם מרוטנבורג באותו לילה בחלום, ואמר לו, לאותו אחד, אמר לו, תראה, אתה הביא אותו לקבורה וכולי, ואני חייב לך הכרת הטוב. תראה, יש לך שתי אפשרויות. או שאתה תהיה מולטי מיליונר, אתה, וכל צאצאיך וכל הדורות הבאים אחריך, עד ביאת הגואל. תהיו עשירים דור אחרי דור. כולם, לא יעשה לכם כלום. או, אם אתה רוצה להיות איתי במחיצתי בגן עדן, מחר אתה עוזב את העולם. כי אין לך מה לעשות פה, אתה רק... לא שווה לך להיות פה. טוב, חשב, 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 אמר לו, אני מוכן להיות איתך במחיצתך בגן עדן, זה מה ששווה לי, ומעבר לזה לא מעניין אותי כלום. הוא אומר לו, וזה הסיבה שהוא נפטר מן העולם למחרת. מסביר, רב שלמה ברבדא מסביר, הוא אומר, מה העניין להעמיד אותו בכזה מצב, אלטומטיום כזה? אבל פשוט מאוד, לזכות לעולם הבא זה לא פשוט. עוד לשבת איש פשוט, שישב במחיצתו של מהר"ם מרוטנבורג, זה, גם הוא לא יהיה לו נוח. גם לבן אדם לא יהיה נוח. מה, אדם פשוט אתה מושיב אותו בין, זה צריך, זה דרגות. מה היה צריך לעשות? להביא אותו למצב של מסירות נפש. והמסירות נפש הזו זה מעלית, זה פשוט יקפיץ אותו לדרגה שהוא יזכה מכוח הבחירה שלו, בזה שהוא בחר, והסכים לוותר על עושר לעצמו ולכל הדורות הבאים אחריו, והסכים גם למות, שמחר הוא ימות, אין לו יותר חיים, לא חיים, לא עושר, לא כלום. המסירות נפש הזו זיכתה אותו בבחינת יש קונה עולמו בשעה אחת. לכן בשעה אחת זכה לקנות את עולמו. העולם הבא הוא לא נקנה בקלות. יש מבחנים, יש ניסיונות. הקדוש ברוך הוא בוחן בן אדם כדי שבסופו של דבר באמת יזכה למקום הראוי לו. דירה כאן בעולם הזה, כמה קשה לקנות אותה.
המשכנתה, ואתה משועבד כל החיים. טוב, זה גמרת עם עצמך בקושי. עכשיו יש לך 10 ילדים, לך תביא 10 דירות ל10 ילדים שלך. לך תגמור, איפה תגמור, איפה תתחיל, איפה... טוב, אבל זה קטן, קטן, קטן על שי עולמות. אל תשכח שעתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק, שי עולמות. מה זה 10 דירות לעומת שי עולמות? שי עולמות אני מדבר איתך. אתה מדבר איתי על 10 דירות? אם 10 דירות כל כך קשה לרכוש בעולם הזה, אז שי עולמות מה? לכן, צריכים, אדם צריך להבין שיש לו פה עסקה מכובדת, נצחית, עונג כזה שכל קורת רוח, כמו שאומרת המשנה באבות, קורת רוח יפה, קורת רוח שעה אחת בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. אתה מדבר על קורת רוח בעולם הבא, ששעה אחת ממנה יפה את כל חיי, כל העונגים של העולם הזה, כולם, כסף, נשים, טיולים, או מאכלים, שררה, כבוד, מה, הכל, מה שרק לא יהיה. זה דבר שצריך אדם לתת את ליבו על זה. איך אני באמת רוכש את זה? עוד דבר צריך פה להבין. לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא עושה איזה מין אפליות כאלה, כן? צדיקים, כן? אתה איש פשוט. אתם אנשים פשוטים, תקבלו בעולם הבא איזה קרוון, איזה... לא. ודאי שהקדוש ברוך הוא רוצה שכל אחד ואחד יזכה לעונגים הגדולים של העולם הבא. אין ספק. עכשיו איך? מה, כל אחד יכול להיות בעל תורה כמו גאון פלוני? כל אחד יכול להיות צדיק כמו צדיק פלוני? קדוש פרוש כמו קדוש פרוש פלוני? אז מה, אני אגיד, אני עבד סברי ועבד סיכוי. מה, למה אני יכול לצפות? אולי לאיזה חתיכת אוהל בעולם הבא? מה, אני יכול להיות במחיצתם של לא, במחיצתו של ההוא, במחיצתו של ההוא, במחיצתו של ההוא. אלה אנשים גדולים. מה, לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא כאן הפלא כל כך הרבה נשמות שהם רובם של עם ישראל, והם בסך הכל יהיה להם בעולם הבא איזה כמה גרגירים, זה לא ייתכן. אז מה באמת, הרי לא כולם יכולים להיות אותם בני תורה, לא יכולים להיות, לא כולם לומדים תורה כל היום, ולא כולם יכולים להיות כמו גדולי ישראל, או אלה שעוסקים בתורה יום ולילה וכו' וכו'. אבל יש נקודה אחת שיכולה להיות מכנה משותף לכולם. ישנה נקודה אחת שכל יהודי, שיהיה הפשוט ביותר, הוא יכול לזכות להיות במחיצתו של האדם הגדול ביותר. ובדין, בלי בושה, בצדק. ועל זה אומר הפסוק, וצדיק באמונתו יהיה. אומר לנו הפסוק, אם אתה תדבק במידת האמונה, זה לא משנה מה אתה. יש לך שעה ביום ללמוד. אתה עובד, תעבוד, אתה מה שאתה. אבל אם אתה תדבק במידת האמונה, להכיר שהכל מעת הבורא יתברך, וכל מה שנעשה זה הכל בהשגחתו של הקדוש ברוך הוא, ותשתדל מאוד לא לכעוס, לא לזעום, לא להאשים אחרים, לא להאשים את עצמך. כמו עכשיו לפני שבאתי לכאן, קראתי בדיוק איזה מכתב שמישהו שלח לי, ושם מתעונן ש... ההורים נתנו את הירושה לאחד האחים, ונתנו את הכל בנחרצות, לא לערער, רק אחד. והוא אחד בלי ילדים, יש לו גם דירה, ונתנו לו דירה נוספת, יש לו כבר דירה, ואין לו ילדים, הוא גר לבד, ואותו זה שמתעונן ששעה איתה מכתב, יש לו 10 ילדים, בני תורה וככה וככה וככה, ונתנו את הדירה להוא שהוא רווק, ויש לבודד, ויש לו גם דירה, ושיקח עוד דיר. בקיצור, משהו... לא יודע, ההורים האלה, מאיפה הראש שלהם היה. עכשיו, קראתי את המכתב שלו. ומה אני צריך לעשות, ואם לא עשיתי טעות, ולמה בזמן ההורים, לא... הוא לא רצה גם להכעיס את ההורים, הוא ידע שההורים יבואו לכעס מזה. אז אמרתי לו, תשמע, שום דבר, שום טעות, שום כלום. ההורים שלך עשו את זה בנחרצות וכתבו שאין לערער, אנחנו מפגשים שאף אחד לא יערער, ככה החלטנו. אמרתי לו, תראה, מה שאתה בא להשיב פה את עצמך, זה רק עצת היצר. זה רק עצת היצר הרע. הדירה הזו לא שלך, לא מתאימה לך. זה כמו שאתה מלביש חליפה של ילד קטן, בין 8 לבין אדם בין 30. לא מתאים. זה לא אותם נעליים, זה לא אותה חליפה, זה לא מתאים. כמה שזה נראה מתאים, וזה טוב לי, וזה שווה לי,
לעזור לך. תרד מזה. נכון, זה לא קל. כן, זה ניסיון לא פשוט. אבל זה צדיק באמונתו יחיה. צדיק באמונתו יחיה, המשמעות שלו, שאתה בשום פנים ואופן לא מערר אחרי המציאות שהקדוש ברוך הוא קבע. אין אדם נוגע במוחה לחברו כמלוא נימה, זה מחזק אותך, אשת פלוני לפלוני, כמה אנשים הרבה פעמים וזיווגים, אני טעיתי בגללי, אמרתי כנראה משפט לא במקום, וחבל שבאתי ככה, וחבל שלא אמרתי ככה, וחבל שכן אמרתי ככה, וכו' וכו', או לא, אחד שכבר התחתן, לא ביררתי מספיק, והייתי צריך לברר יותר, לחצו אותי, ההורים שלי, דוד שלי, לחץ אותי, כל מיני סיבות כאלה. ואדם נטחן, ואדם בא לכל מיני חשיבות של, שהוא זה שבסך הכל עשה את הכל, הוא הטועה, הוא האשם, והוא... אדם שרוצה לזכות לשני עולמות, צריך לזכור, המפתחות בידך. המפתחות בידך. תמים תהיה עם השם אלוקיך. צדיק באמונתו יחיה. אם אתה תלך באמונה שלמה, והקדוש ברוך הוא, ותדע שכל מה שנעשה זה בסך הכל מעט השם והכל לטובה, וזה יבוא לידי ביטוי בזה שאתה לא כועס ולא מתרעם ולא מאשים, וחי בשמחה, נכון, זו עבודה קשה, אין מה להגיד שזו עבודה קשה. לעשות השתדלות. השתדלות, בסדר, מה שצריך לעשות עושים. אבל את הכל לעשות בקור רוח, לא בכעס, לא בזעם. גם היום, כל החושן משפט שלנו בעצם הוא מלא ענייני הלוואות ומשפטים ודיינים וכו'. אתה יכול לעשות הכל, אבל בתנאי אחד, שאתה יודע שאתה עושה את הכל, טוב השתדלות, זאת אומרת, אין פה מריבות, אין פה מחלוקות, אני הולך, עושה מסך לה, יצא, יצא, לא יצא, לא יצא. מה שהקדוש ברוך הוא ירצה, ככה יצא. אני עושה את ההשתדלות שלי. אבל מעבר לזה אני לא הולך לריב, ולא לעשות מחלוקות, לא רוצה את זה. ועד רבה, אדם שמוכן לוותר, בשביל שלא לבוא לידי מריבות, ולא לידי מחלוקות, או-הו, כמה האדם הזה רק ירוויח. זה ברור. ואז האדם יכול לזכות לדרגות מאוד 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 גבוהות. תראו מה כתוב בצוואה של בעל יסוד בשורש העבודה, רבי אלכסנדר זיסקין, זכר צדיק לברכה. צוואה מפורסמת, אבל תמיד אנחנו מזכירים אותה. הוא כותב הצוואה שלו, ואני מצווה שלא יגידו עליי שום שבח. הוא היה חסיד גדול לפני 200-300 שנה. היה איש חסידה קדישה. רואים בספר שלו יסוד בשורש העבודה, איזה עבודת השם שהייתה לו, ואיזה התלהבות ואיזה... תמימות עם השם, פלא פלאים. בכל אופן הוא כותב שם בצוואה שלו, ואני מבקש ומזהיר שלא יגידו עליי שום שבח. רק דבר אחד אני מרשה ומוכן שיגידו עליי, שהייתה לי אמונה כמו משה רבנו עליו השלום. רק את זה אומר. זה אני מוכן שיגידו. אומנם לא השגתי את ההשגות של משה רבנו, לא קם נביא בישראל כמשה, אבל אמונה ברורה, בלי שום שריטות, בלי שום טשטושים, בוודאות גמורה, הייתה לי לא פחות ממשה רבנו. נו, מי יכול להגיד דבר כזה, אבל כך הוא כותב בצוואה שלו, איש אלוקים קדוש היה. אבל מה אני מוכיח מזה? מה אני מוכיח מזה? שפה כבר אל תגיד לי, הוא צדיק, הוא הגיע לזה, אני לא... הפער בין בעל יסוד לשורש העבודה למשה רבנו הוא די גדול. משה רבנו זה משה רבנו. בעל יסוד לשורש העבודה עם כל הכבוד הוא רחוק מאוד ממשה רבנו. הפער בין משה רבנו ליסוד לשורש העבודה הרבה יותר גדול מהפער בינינו לבעל יסוד לשורש העבודה. לכן, אם בעל יסוד לשורש העבודה שבינו לבין משה רבנו היה פערים גדולים, גם אנחנו שיש לנו פער גדול בינינו לבין, גם יכולים להגיד את זה. לכן, אדם יכול להגיע לזה. ואדם באמת מתאמץ, ואדם מבקש, מתפלל על זה, מתאמן על זה, קורא אמונה, קורא ביטחון, קורא שומר אמונים, קורא ספרים שמחזקים באמונה, ביטחון. ובסוף עד שזה נהפך למהות החיים שלו. שוב, לא בהכרח שאדם ישיג 100%, לא משנה. אתה עושה את ההיסטוריה, הקדוש ברוך הוא לא מחפש תוצאות. זה עוד נקודה שיכולה גם כן לתת לנו הרבה עידוד. לא תמיד הקדוש ברוך הוא מבקש מהאדם את התוצאות של ההצלחה. הקדוש ברוך הוא רוצה את התשוקה. אדם שיש לו תשוקה להיות יהודי מאמין, זה גם חשוב מאוד. אבל באמת, הוא מצטער כשהוא כועס, הוא מצטער שיש לו הקפדות, הוא מצטער שהוא מאשים מישהו וזה כואב לו, כי הוא אומר, חבל, אני לא הייתי רוצה את זה, הייתי רוצה להגיע למדרגה יותר גבוהה. שואף ושואף ומשתדל.
מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. ידוע שהקדוש ברוך הוא לא מנסה בן אדם בניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. כן, זה כלל גדול. זה כלל פשוט. אדם לא מתנסה בניסיון שהקדוש ברוך הוא, שהוא לא יכול לעמוד בו. פעם מישהו שאל אותי, איפה זה כתוב? אמרתי לו, זה כתוב בשכל. מכיוון שלא ייתנו לילד בן, בכיתה א', לא ייתכן שייתנו לו מבחן של בחור בישיבה קטנה. פעם ראית שילד בכיתה א', מגישים לו מבחן של בחור בישיבה קטנה? מה אתה עושה צחוק? לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא ייתן ניסיון לבן אדם. אז, אבל אם תשאל, הרבה אנשים שואלים, רגע, רגע, אבל המציאות לא מוכיחה ככה. הרבה פעמים רואים במציאות שהאדם, אנשים לפעמים לא מצליחים. כמה שאדם משתדל, כמה שאדם רוצה לעוד ניסיון. לא מצליח, זה רצת לשאול. זה רצת לשאול. נכון? אז אדרבה, זה ראייה גדולה, נכון? סימן שכן. לא, אבל השאלה שאנשים שואלים סוף סוף לפעמים, אדם משתדל וככה וככה, לא בשליטה, פתאום מאבד שליטה, מאבד חושים, מאבד... פה צריכים לדעת. עמדת ב10%, זה כרגע מה שהשם רצה ממך. כשהקדוש ברוך הוא מביא לאדם ניסיונות ועוד ניסיונות של כעס, למשל, בוא ניקח למשל דוגמה, ניסיון הכעס, שזה ניסיון מאוד קשה. יש לאדם, בפרט אדם שנמצא בסיטואציות של כעסים, שזה מרגיז אותו, זה בבית, בעבודה וכו' וכו'. אז הוא עובד על זה. עכשיו, נגיד, היה לו ניסיון, עמד ב10%. הוא לא יכל, באמת הוא לא יכל. פוצצו אותו, הוציאו אותו מהכלים, פשוט אין, אין, אין. אבל הוא תפס את עצמו 10%. הוא צריך להיות מאושר, למה? הוא צריך לעשות תשובה על ה90% שהוא, לא, שהוא יתרגז, כן. אבל הוא צריך להיות רגוע. למה? איפה הכלל שהקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיון לבן אדם בלי שהוא יכול לעמוד בו? אתה קיבלת ניסיון שהקדוש ברוך הוא ציפה ממך ל10%, ואת זה עשית. הקדוש ברוך הוא לא מצפה מהבן אדם שבבת אחת ימגר איזה מידה רעה. זה לא בלתי אפשרי שאדם בבת אחת יחליט מהיום, זהו. המידה הזו כבר, לא, אין, אני יותר לא קמצן, אני יותר לא עצלן, אני יותר לא כעסן, אני יותר לא גאוותן. והכל בהחלטה אחת, ביום אחד, בין רגע אחד, זה בלתי אפשרי. זה עבודה של שנים, שאדם צריך לעבוד על זה ולעבוד על זה. אז הכלל הוא נכון. הקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיון לבן אדם באופן שהוא לא יכול לעמוד בו. מה נקרא לעמוד בו? משהו שמצפה ממך. הקדוש ברוך הוא מצפה ממך עכשיו, 10% זה עשית? מצוין. הוא לא ציפה ממך ל100%, אז מה אתה מתלונן? אבל מה, הוא לא יעניש אותי על ה90%? לא, זה אתה צריך לעשות תשובה. למה לעשות תשובה? בגלל שאתה אשם בזה שהגדילה שלך צריכה להיות איטית. למה? זה בגלל שפעם התרשלת, בגלגולים קודמים, וכו' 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 וכו'. גם אדם קיבוצניק, שנולד בקיבוץ, הניסיון שלו, הוא לא חילל שבת, הוא לא יודע מה זה שבת בכלל. לא יודע בכלל מה זה שבת. יום אחד חזר בתשובה, נודע לו מה זה שבת וכו' וכו' וכו'. הוא צריך לעשות תשובה על משהו חילל שבת כשהיה בקיבוץ או לא. צריך לעשות תשובה או לא? ודאי צריך לעשות תשובה, אבל התשובה שלו קלה מאוד. הראיה, אומרת הגמרא בשבת, אדם שלא ידע בכלל שיש שבתות בכלל, בסוף נודע לו שיש, כמה אחת האוטו מביא? אחת. יוצא שיש תשובה רק קלה יותר. אתה חייב לומר שאדם שלא ידע כלום, יש, צריך לעשות תשובה, אבל היא הרבה יותר קלה. אדם שלא ידע בכלל שיש שבת, מביא חטאת אחת. אדם שידע שיש שבתות ולא ידע מהמלאכות, מביא הכל שבת ושבת. אתה רואה שזה הולך לפי דרגת הידיעה של הבן אדם. הקדוש ברוך הוא לא דורש מהבן אדם מעבר לידיעה שלו. לכן, צריך לדעת, אם הקדוש ברוך הוא עכשיו רוצה ממך במידה מסוימת משהו, זה עכשיו נקודת, זה נקרא, המכתב אליהו מגדיר את זה, נקודת הבחירה. כל אחד ואחד בנקודת הבחירה שלו. אם אתה עכשיו, נקודת הבחירה שלך זה סולם של 100 שליבות, אתה נקודת הבחירה שלך בשליבה השמינית, זה הדרגה שלך. זה, מעבר לזה, אין לך נקודת בחירה, אתה לא מסוגל מעבר לזה. אז זה נקודה, פה אתה צריך לעמוד. אחר כך, בעזרת השם, אתה תגדל, תעמוד בזה, תגיע לנקודת בחירה בשליבה העשירית. תעמוד בזה, תגיע לנקודת בחירה בשליבה ה-15. אבל כרגע זה נקודת הבחירה שלך. ובזה אתה עכשיו צדיק אצל הקדוש ברוך הוא, צדיק גמור. בזה אתה צדיק גמור אצל הקדוש ברוך הוא. אז בעצם הכלל הוא כן נכון, שהקדוש ברוך הוא לא מנסה בן אדם אלא במה שהוא יכול לעמוד בו. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שבסוף אתה תשאף
תגיע לשלמות. כרגע, לך בהדרגה. מי ביקש לו, מי אמר לך שאני מצפה ממך יותר מזה? ולכן, גם העניין הזה של האמונה. אדם צריך לדעת, נכון, אין סוף לדרגות האמונה. כן? אין סוף לדרגות האמונה. לא כולנו יכולים להיות שלמים באמונה, כמו יעקב אבינו עליו השלום. כן? שעובד שבע שנים על אישה, בסוף מחליפים לו אישה אחרת, והוא עובד אחר כך עוד שבע שנים. זה משהו של... שלמות כזו לא תמצא בשום דבר בעולם. לא בחינם אמרנו פעם, דמותו חקוקה בכיסא הכבוד. כי הקדוש ברוך הוא איש כזה לא ראה בעולם. והוא לא מצפה גם לראות אחד כזה בעולם. איפה תראה אחד כזה? איפה תראה אחד כזה? הקדוש ברוך הוא שם את התמונה שלו, זה אחד היה יעקב אבינו, לא היה ולא יהיה כמוהו. טוב, לא כולנו בכאלה דרגות של אמונה, לעבוד באמונה. תיתן אמת ליעקב, להיות איש אמת. אכלה לי ביום, כרח בלילה, וחורף ביום, באמונה, הטרפה לא הבאתי אליך, הכל אפילו שברמאות, הכל ברמאות. אז הנקודה, האמונה, אין סוף לדרגות האמונה, אין להם סוף. אברהם אבינו, עקדת יצחק, אתמול אומר לי ככה, היום ככה, אין סוף לדרגות האמונה. אבל אדם צריך לדעת, לשאוף, אדם חייב שיהיה לו שאיפה. להיות מאמין כמו הצדיקים. אדם קורא סיפורים על הצדיקים, איזה בעלי אמונה היו, איך עברו שואה, עברו סיביר, עברו כל כך מצבים קשים ש... ובכל זאת נלחמו על ה... הנה הלילה, היום הפטירה של רבי משה גדליה, הבן של רב שלום כמזוויל, זכר הצדיק הקדוש וברכה. הוא היה איש קדוש ונורא, אדם עצום, בדיוק היום קראתי סיפור עליו. היה איש קודש קודשים, היה צדיק אחד, קראו לו רב חיים ברים, היה גם כן יהודי תלמיד חכם, צדיק גדול, איש ממש, למדן גדול, היית שם אצבע בגמרא, והוא שואל אותו מה כתוב 20 דפים אחר כך, הוא אומר לך מה כתוב 20 דפים אחר כך, היה ממש בקי בשעה זו. אשתו הייתה חולה של רב חיים ברים הזה, והייתה מאוד מאוד חולה, אישה צעירה, ממש חולה ולא ידע מה לעשות, בא לבית חולים לבקר אותה, אמרו לו הרופאים, זהו, הרגעים של הספורים. הוא מיד רץ, סיפור לפני 50 שנה, 60 שנה, הוא רץ לרב דושינסקי, זכר צדיק לברכה, ואמר לו, כבוד הרב, האישה ככה וככה וככה, הרב יעשה משהו, יתפלל, יגזור, יעשה משהו. אמר לו, תשמע, אני לא יכול לעשות כלום, תיגש לרב משה גדליה מזוויל. היה באזור בית ישראל, תיגש אליו, ותגיד לו שיגזור. הוא הלך לרב משה גדליה מזוויל, אמר לו, מה אתה בא אליי? לא, אני לא שווה, ולא הברכות שלי שווים, ותלך ממני, אני לא שווה שום דבר. הלך לרב דושינסקי, אמר לו, הרב, כך הוא אמר לי. אמר לי שלא שווה. תגיד לו שאני ביקשתי, בתור רבה של ירושלים, תגיד לו שאני ביקשתי שיגזור על אשתך שתהיה בריאה. חזר לרב משה גדליה, אמר לו, כבוד רב, אני לא בא מעצמי, הרב דושינסקי שלח אותי בתור רב של ירושלים, שהוא גם ביקש שתגזור על אשתי שתהיה בריאה. הוא שמע את הדבר הזה, היה שם איזה, במקום שם היה שם איזה, זה היה לפני מלחמת העולם הראשונה, היה ממש מצב כל של, גם מלחמת השחרור, מצב היה שנורא והיום, שמלחמות פה ויריות וכל מיני בלגנים, ואז אמר לו הרב, תשמע, היו שם איזה נשים רבות שהיו שם מתפללות, ואמר לו הרב, תראה, אמר לו רבו שגדליה, תראה, תלך אתה, תשלח איזה אישה, ספר את כל הסיפור, ולכל אישה פה 150 נשים, ככה מספר רב חיים ברים, סיפור אמיתי שהתגלגל מכל ה... שכל אישה תיתן שנה מהחיים שלה לאשתך, 50 נשים, ובזכות זה מבטיח להם שהם שרדו את המלחמה ולא יהיה להם שום נזק במלחמה ויצאו לחיים טובים ולשלום וברכות מפה ועד הודעה חדשה. כל אישה חתמה בשמחה לתת שנה, היא חיה בדיוק עוד 50 שנה אחרי זה. עוד 50 שנה אחרי זה חיה אותה אישה של רב חיים ברים. היה אדם... עכשיו, מה אני בא לספר עליו? איזה בעל מסירות נפש הוא היה. הוא היה ברוסיה, רוסיה הקומוניסטית. ושם הוא החזיק קהילה וחיזק אותה מול הרוסים, מול הקקב"א, וכמה שהם היו אנשים עריצים, וזרקו אותו לסיביר. 8 שנים זרקו אותו לסיביר.
וגם שם בסיביר, הוא לא אומר, מעולם לא חיללתי שבת, מעולם לא ויטלתי יום בלי תפילין. ואתם יודעים מה זה שם בסיביר? מולה, החביא את התפילין, וכל, מעולם לא שם. וככה שמר את התורה בתכלית ותכלית. איש, קודש קודשים. זה אמונה. ככה היו צדיקים. סטייפלר היה בסיביר, רב חזקאל אברמסקי היה בסיביר, רב גלינסקי היה בסיביר. כמה גדולי ישראל היו בסיביר, ושם שמרו תורה בקור העז שהיה שם, ודקדקו בקלה כבחמורה, ובשואה כמה צדיקים היו, הרבי מצאנץ, הרבי מיקלי, כמה גדולי ישראל מעולם לא עברו על שום איסור בתורה, גם במקומות הנוראים האלה. כמו שהעיד הרבי מצאנץ, שאמר, עברתי שנות שואה, מעולם לא הבאתי מאכל טרפה לתוך הבית שלי, לתוך הפה שלי, מעולם לא חיללתי שבת. זה היה הדברים ש... אז כשאדם קורא סיפורים כאלה ורואה צדיקים כאלה ומתאווה, הלוואי שגם אני אזכה להיות בעל אמונה כזה גדול. השאיפות האלה הם חשובים מאוד מאוד, כן. למה במקום לכל אישה ואישה, גזר על כל אחת 30 שנה מהחיים שלה לתת לאישה? הוא אומר לנשים, תן לנו 50 שנה לחיות. שאלת שאלה יפה. זה כשאני רב משה גדליה, אז אני אגיד לך בדיוק למה הוא הציע דווקא את ההצעה הזו. בינתיים אני רק אומר לך מה הוא אמר. הנה, הנה. ברוך אתה, אלוהינו מלך העולם. שהכל נהיה בדברו. הם שמחו גם. זה היה מצב של מלחמה, הם שמחו גם. זה היה מצב של מלחמה וכל אחד לא ידע מה יהיה עם החיים שלו. סכנת נפשות, הוא הבטיח להם חיים. בכל אופן, זה מה שהוא אומר. מה? כן, הבנתי, כן, טוב. גם האדם הראשון הבטיח לדוד וחזר בו, כבוד הרב. טוב, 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 יש לכם רעיונות טובים. טוב, תראו מה שכותב הרמב"ן. הוא אומר הרמב"ן, ותכלית כל המצוות שנאמין באלוקנו ונודה אליו שהוא בראנו. זה תכלית כל המצוות. ועוד אומר הרמב"ן, אין לעליון בתחתונים חפץ, אין לקדוש ברוך הוא עניין בבני אדם מלבד זה. והיא כוונת היצירה, שידע האדם ויודע אליו, ידע האדם את השם ויודע שהוא בראו. ואין לאדם חלק בתורת משה עד שנאמין, שכל דברינו ומקרינו כולם ניסים בין ברבים בין מיחיד. ופה אני אצטט לכם את החפץ חיים, ממש מילה כלשונו. שתמיד אני אומר אותו, ותמיד צריך לחזור עליו, וכמו שאמרתי, צריך לכתוב את זה על המקרר שלנו. תראו מה אומר החפץ חיים. עוד צריך האדם לדע. מה לדע? שעיקר הטובה השלמה עתידה, זה בדיוק מתאים למה שאמרנו. שעולם הבא נקבע על הבן אדם, אפילו הפשוט ביותר. אל תגיד, אני לא בעל תורה, ואני לא גאון, ואני לא פלפלן, ולא למדן, ולא יודע צורת גמרא, בחיים לא למדתי גמרא. כל זה תירוצים. אתה יכול לשבת עם האנשים הכי גדולים בעולם הבא. עיקר, תראו מה שכותב החפץ חיים. עיקר הטובה השלמה העתידה בימי הגאולה. הוא מדבר על הגאולה, אותו דבר עולם הבא. יהיה מגיע לכל אדם כפי... הוא לא אומר כפי מה שידע רמב״ם, כפי מה שידע קבלה, כפי מה שידע... כפי גדר האמונה. וההתחזקות שהיה לו בבורא בעת הגלות. אומר הרב, זהו. עיקר הטובה השלמה העתידה יהיה לכל אדם כפי גדר האמונה וההתחזקות שהיה לו בבורא בעת הגלות. כן, על הגאולה, תדעה. שכל ידרכות, כל אחד יזכה, מלא הארץ דעה את השם, אבל כל אחד יקבל דעת כפי, מהי כבר את הדרגה של האנשים, גם בגאולה, לא כולם יהיו אותו דבר. איך המשילו את זה? ומלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. מה זה כמים לים? כשאתה עומד בשפת הים, אתה רואה את הים שווה, הכל שווה. אבל כל אחד מבין שיש עומקים, עומקים. זה לא... מלא הארץ דעה את השם. בכללי, מלא הארץ דעה את השם. אבל בעומק כמה לדעת, זה כבר לא יהיו כולם אותו דבר. יהיו עומקים, עומקים, כל אחד יותר בעומק, יותר בעומק. כפי מה? אומר הרב, כפי גדר האמונה וההתחזקות שהיה לו בבורא בעת הגלות. שאם רף הידו, הכוונה היה, רף הידו היה כועס, והיה רוטן, ולא מקבל, ורב מחלוקות, ובשנאת חינם, מכיוון שהאמונה שלו הייתה חלשה.
מתבזבז על ידי זה שולחנו לעתיד לבוא. ואם הייתה אמונתו שלמה בשם, אבל אם תהיה לו אמונה שלמה בשם והתבונן תמיד בכל העניינים שיראו לו, שבוודאי עושה הקדוש ברוך הוא עמו זה לטובה, יתרומם עבור זה מדרגתו לעתיד לבוא. ויהיה שולחנו מלא מכל טוב. אז הנה, חפץ חיים היה תנא קדוש. ולכן, אם הוא ככה מעיד לנו, אנחנו צריכים להתעודד מאוד. זה מאוד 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 מחזק אותנו. לדעת שהאדם יכול לזכות לדרגות מאוד מאוד גבוהות להיות במחיצתם של צדיקי הדורות. זה לא משנה במה אתה ומי אתה. איך אתה נראה ואיך אתה מתלבש ומה אתה יודע ומה אתה לא יודע. אם האמונה שלך אמונה פשוטה בקדוש ברוך הוא. נתתי לזה פעם המחשה. האמונה צריכה להיות כמה שיותר להתאושש, הדרגה של האמונה, כמה שיותר מהר להתאושש מהצרה שאתה נקלעת אליה. למשל, אדם הפסיד הרבה כסף. נפל באיזה כסף, רימו אותו, לא משנה מה. או חס ושלום מישהו קרא לו פירוק בית, מישהו התבשר. חודשיים אתה רואה אותו, פנים נפולות. אי אפשר לדבר איתו. יש לו כאילו כתוב על המצח שלו, שמור מרחק. אי אפשר ל... אתה רק רואה אותו, אתה בורח. טוב, אחרי חודשיים, כבר הבן אדם הזה הולך ברחוב, מדבר עם אנשים וזה. שואלים אותו, מה שלומך? ברוך השם. הסתדר העניינים? לא, שום דבר לא הסתדר. אבל אתה נראה טוב עכשיו. אתה נראה, אומר, שמה, חביבי, אנחנו יהודים מאמינים, מה קרה לך? הכל מעט השם, הכל לטובה, מה שהשם עושה, הכל טוב. טוב, בא אחד, כשהוא קצת פתוח איתו, אומר לו, תגיד לי, מחילה, אם אתה כזה בעל אמונה, איפה היית חודשיים אי אפשר להסתכל על הפרצוף שלך? אז הוא אומר, תשמע, הפצע היה טרי, אתה יודע, זה לא כל כך עד שפצע מבריא, זה לא פשוט, וככה וככה וככה. עכשיו, אם נגיד, האיש הזה היה בעל אמונה הרבה יותר גדול, תוך חודש היה כבר מאיר פנים. ואם היה בעל אמונה יותר גדול, תוך שבועיים היה כבר מאיר פנים. אם היה בעל אמונה זכה, תוך שבוע, עוד יותר, יומיים. ואם היה בעל אמונה מושלמת, מיד, תקף היה מחייך ואומר, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. אז זה דרגות של אמונה. זה המשמעות של דרגות האמונה. עד כמה אתה מהר יותר מתאושש מהמכה שנחתה עליך. כמה שאדם מתאושש יותר מהר, אז כאן האדם באמת דרגתו גבוהה מאוד. וזה ראינו אצל אהרון הכהן. תארו לכם, שני בניו מתו לו על פניו. אתם יודעים מה זה אסון זה? שני בניו, נדב ואביהו, מתו לו על פניו. זה אסון נורא. ואז מה כתוב? וידום אהרון. מיד. לחץ על הבלמים, זהו. גמרנו. דום להשם, והתחולל לו. ככה השם רצה, זהו זה. מה הוא זכה? שנתייחד איתו הדיבור. רואים חז"ל בזכות שוידום אהרון, הקדוש ברוך הוא דיבר איתו, כמו שהם מדבר עם משה רבנו, איזה דיבור מיוחד שדיבר איתו בנפרד. זה באמת דבר גדול, זה לא ניסיון קטן. הרבי מצאנז אומר, העיד על עצמו, שאיבד בשואה אישה ו-11 ילדים, ועוד 1,000 קרובים מכל בני דודים, דודים אחרים, מקרובי משפחתו. וכששאלו אותו, מה זכית, אורך השם השם, אחר כך רומם אותך, בנה קריה, חסידות, בית חולים, ספרים. הוא אומר, אני חושב, אם אני בא לחשוב איזה זכות יש לי, אני איש פשוט מאוד, ענב מאוד. אמר, אני חושב שאולי הזכות שהקדוש ברוך הוא רומם אותי וגידל אותי, בגלל שמעולם לא הרהרתי אחרי הקדוש ברוך הוא. מכל מה, פעם שמע שאשתו מתה, פתאום שומע על הבן ההוא, על הבן ההוא, על הבן... מעולם לא הרהרתי אחרי הקדוש ברוך הוא. אף פעם לא אמרתי, למה עשית לי? למה מגיע לי? ולא קצפתי ולא זעמתי ולא זעפתי. זה כוח גדול מאוד. זה דרגות של אמונה בכבודים. זה אדם שהיה, נפטר לפני 30 שנה, 5 שנה. אז זה דרגות של אמונה. שאדם כמה שיותר מהר מתאושש, אותו דבר, שימו לב, הפוך. כמה אדם יותר מהר מתעורר להודות לשם. יש אנשים שמקבלים טובה מהקדוש ברוך הוא, עובד, מקבל פרנסה, נפל לו כסף, נפל לו ירושה, נפל לו משהו. טוב, מתי תודה לשם? הוא נזכר אחרי שבועיים, הוא לא אמרתי נשמת, הוא לא אמרתי נשמת כל חי, כן?
שבועיים הוא כבר אוכל את הכסף, הוא אומר, לא אמרתי, נשמע כל חיים. אתם יודעים מה זה דומה? זה דומה לבן אדם שהיה איתך בבית הכנסת, וביקשת ממנו צדקה, והוא במה אדם עמיד, נתן לך אלפי שקלים ושיקם אותך, שום מילה מה, תודה אפילו לא אמרת לו. לקחת ואתה מתפלל איתו כל יום. אחרי איזה שבוע אתה בא אליו, תגיד לו, סליחה, אתה יודע, לפני שבוע נתת לי כמה אלפי שקלים, אתה הצלת לי את החיים, פשוט מאז שכחתי להגיד לך תודה, אז עכשיו באתי להגיד לך תודה. אמנם עבר שבוע, אבל אין דבר. אתה נורמלי. קיבלת אלפי שקלים, לא יכולת להגיד תודה באותו רגע. יש אנשים, אה? גם טוב. נכון, אתה צודק. יש כאלה בכלל לא אומרים, נכון. אני אומר, הרבה פעמים בן אדם יוצא לשירותים. תגיד, מי עד אשר יצא? לא, לא צריך שיצא, בסדר, יש... תוך חצי שעה כתוב בהלכה, טוב, בינתיים הולך, מפטפט פה, מדבר פה, מדבר שם, וזה... קדוש ברוך הוא עשה לך טובה. אשר יצר את האדם בחוכמה. מה אתה משחק משחקים? יש את... קיבלת משהו? תגיד תודה רבה. לא, מסתכל על השעון. אדם אכל, מסתכל כדי עיכול. כמה זמן עבר? כדי עיכול. מילא אם אתה לומד על השולחן, לומד דברי תורה, בסדר, תאריך. אתה אומר בשירים, תאריך שעתיים. בסדר, אתה אומר שירים ותשבחות על השולחן, בסדר. אבל עם כלום, סתם פטפט, מדבר, הולך, מורח. למה? אכלת. תברך ברכה אחרונה. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא על מה שנתן לך. למה אתה סוחב זמן? זה לא מכובד שאדם סתם... סוחב את הזמן עד שהוא אומר תודה, זה מוריד את הערך של... זה גם עניין של אמונה. כמו שיש עניין כמה שיותר להתאושש, להתאושש ברע, לראות שזה מעט השם, כך כמה שיותר להתאושש בטוב, להתעשת מהטובה שקיבלת מיד, להודות לשם ולא להשרות את הטובה שקיבלת, הרי קיבלת טובה מעט הקדוש ברוך הוא יעזרנו, שיזכה את השם וברך, לאהבה אותו, לראה אותו, להודות לו, יזכה לאמונה שלמה, אמן ואמן. גדל, התקדש, אמר רבה, במה דברה כאותיק, נכמח מחותה וצמח וקנה וקרב משחה, וחי יכון ומכון וחי זכור בישראל, בגרב זמן קריב עמו אמן, ויש אמר רבה, מברך, המנן, מייד, ברך, משתבא, מכאן, מזרומם, מתנשא ותדל, תעלה ותעלל, שמה דקוצה ברכון, אלא מכל ברכתה, שרתה, תשבעתה ונחמתה, ואמרם בעלמה ואמרו אמן על ישראל והרבנן על תלמידון והכל תלמידון ועוסקים בורתה ואתרה עדיף וכל אתר ואתר תהיה לנה ולא נכון חינה וחזה ורחים קדם הרשם היה ורעה